שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק האורך המובנה של מערכת מודל ובסרגל הכלים החדש אשר נמצא בשורה השלישית, הסרגל הכלים השלישי. בסרגל הכלים נעסוק הפעם בכתיבה מתמטית. שימו לב, נוספו לנו פה שני סמלים חדשים, סמל של שווה וסמל של שורש. בסרטון הקודם הצגנו את מערכת כתיבת הנוסחאות המתמטיות הזו, DragMath, אשר דומה מאוד לממשק הכתיבה המתמטית שנמצא במעבד התמלילים Word או בגיליון אלקטרוני Excel. שימו לב, אני כעת מדגים תוסף בשם Wiris Formula. פתחתי במשפט כלשהו, תלמידים יקרים, אנא חשבו את סכום השברים הבא. הסמן נמצא במקום זה, אני מקליק על הסמל, אולי... אוקיי. נפתחת חלונית חדשה, נפתח חלון חדש. אני רואה שצריך קצת להגדיל את החלון כדי שאפשר יהיה להציג את כל האורך בתוך החלון. נראה אם אפשר לעדכן את זה בשלב יותר מאוחר. בכל אופן, כרגע, כמובן אפשר גם להגדיל את כל המסך, אבל כרגע זה יספיק. אני ממשיך עם ההדגמה, אני בוחר בשבר. 1, 2, פלוס 3 חלקי 4. שימו לב, יש לנו פה סמלים ואופרטורים שונים לסוגי נוסחות שונות מתחום המתמטיקה. יפה מאוד. כאשר אני שבע רצון מהתוצאה, קליק על הכפתור OK, שימו לב, החלון נסגר והנוסחה מופיעה בתוך האורך. קליק על הנוסחה וקליק נוסף על האורך. כן, נראה שהוא שוב נפתח בחלון קטן. נגדיל את החלון. כן, הנוסחה שוב מופיעה. ניתן שוב לערוך אותה, לעדכן אותה, ובעזרת קליק בחירה בכפתור OK, לעדכן את הנוסחה בדף הקודם. זוהי אחת הדרכים לכתוב כתיבה מתמטית בתוך האורך המובנה של מערכת מודל. שימו לב, כלי מקביל ל-Wiris, כן? זה כותב הנוסחאות של Wiris, הוא ה-DragMath. הצגתי אותו בסרטון הדרכה נוסף. כל מי שמעוניין להבין כיצד הוא פועל, אנא צפו בסרטון הנוסף. הכלים די דומים. כעת ירדתי שורה, אני מדגים כלי נוסף של Wiris, זה פותר הנוסחאות. גם הוא מופיע בחלון קטן, אני אגדיל אותו. זו הנוסחה, 12 פלוס חצי. שווה. חשב לנו. ניתן להוסיף גרפים, דו-ממדים ותלת-ממדים. כן. לסובב, לעדכן. שוב, אפשר
אפשרויות לכתיבה מתמטית מורכבת, גיאומטריות, סוגים שונים, אותיות לטיניות, תכנות ברמה מסוימת, עיצוב, בהחלט מערכת מאוד מורכבת, ניתן להדפיס, לשמור, לעדכן, בסיום אוקיי, וכל מה שיצרתם מופיע בתוך האורך. כמובן ניתן להסתיר את כל הממשק העליון, כל סרגל הכלים. קליק על התצוגה המקדימה של הנוסחה, של הדרך לפתרון הנוסחה, וקליק נוסף על WeRiscuss, חישובים וגרפים, יפתח לנו את הנוסחה לחישוב נוסף, לעדכון ועריכה מחדש. זה הייתה כתיבה מתמטית באורך המובנה של מערכת מודל. בברכה ובהצלחה לכולם.